מורות ומורים בכל העולם כבר יודעים, יש דרך חדשה ללמד עברית. נפלאות, תוכנית חדשנית מבית מתח ללימוד עברית לבית הספר היסודי, שאיתה הילדים באמת מדברים עברית. כל התלמידים בכיתה, באמת, בלי יוצא מן הכלל, קוראים וכותבים. להרגיש נוח להחזיק בשפה הדבורה, אני מרגישה שזה הכוח הכי גדול של נפלאות. סוף סוף הילדים שלנו מדברים. שלום, אני רוצה להגיד. לא, אני פורר בבית. הם ממש מחכים לפגוש את הדבר הזה שוב, את הדמויות, את הצבעוניות, את החוויה, החיה הזאת. הדמויות של נפלאות זה כאילו יש לנו חברים חדשים בכיתה. נפלאות היא סדרה צומחת, שמלווה אתכם מראשית קריאה ועד לכיתה ה'. לכם ולתלמידים יש בית ללימוד עברית. בית ספר שמשתמש בתוכנית נפלאות נתן מתנה לתלמידים שלו. נפלאות, ככה מלמדים היום עברית.